הסבב הזה כאן, אחרי שבעונה שעברה שתי הקבוצות הללו נפגשו לראשונה. בני ריינה לא ניצחה את הפועל חדרה, אגב אפשר לחבר גם חמישה משחקים בכל המסגרות. צריך לשים לב שלין אולי היום יוסט מעמדת הקישור לעמדת הבלם הנוסף, יש לו יכולת טכנית, ורגס הוא יותר מהיר, אני חושב שדווקא ריינה ניצחה את המהירות הזאת והמערך הקבוע. בהרכב הפותח של שרון מימר היה יעיל מול ממסמך אשדוד במשחק שהסתיים ב-0-0. יוצאים לדרך עם המשחק במחזור השביעי בליגת 1-0. ריינה מרגישה לי שמשחקת ממש באותו קצב כמו מול ממסמך אשדוד, לאט מאוד, מבוקר מאוד. חיכו מהמחזור ה-11 של העונה שעברה עד למחזור השישי של העונה. סמביני צריך להיזהר ממה שהוא עושה שם. בטמון! בועט! קדמוס לוקח. פעם ראשונה, שמע, יש לו אחוזים מאוד גבוהים. הנה אלעד מדמון. מנסים לשמור ולסגור אותו, ואשרף רבח מצליח, ויש ריקה לעבירה. זה יהיה כרטיס צהוב לאביב לין. סט בגדים חדש, נקי ודנדש. לא מגיעים לרחבה שלו בכלל. בקצב הזה הוא לא מגיע למכונת כביסה אחרי המשחק. אוי, ללין יש צהוב, הוא עשה פה עבירה קשה. הנה הצהוב השני. לא, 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 לא. הנה הצהוב השני, אביב לין מסיים את המשחק, קיבל בדקה 26 צהוב. בוא נראה. הנה שוב אביב לין, משחק מסוכן מאוד. כן. זה צהוב. זה צהוב, גיא. ש... מה אני אגיד לך? זה צהוב. כן. מה... טוני גומש. ששו השחקן שעושה הכי הרבה תנועה בהפועל חדרה מתחילת המשחק. אלעד מדמון עם הדריבל היפה הזה בין שניים. שלושה ניסיונות כיבוש שלהם בצד השני. פעם אחת מדמון. וזהו. ב-42 דקות. שבני ריינר, ראינו את אחוזי של ההחזקה שלו בכדור. הנרי וקה. וקה, וקה, וקה מעל השער. פעם ראשונה. לוט, מה שמפתיע, מאוד מפתיע. דיברנו על שולמייסטר. הוא עובר אותו בקלות יתרה, אסור לשולמייסטר לתת לו ככה לעבור אותו. הוא מנסה לבעוט לשער, הרעיון דווקא... הרעיון מבריק, הביצוע בינוני, זה לא הצליח. קרוב. לא השתכנעת. Follow the white rabbit. אתה מכיר את זה? כן. על זה חשבת. אני בין רביט לבנית, מעדיף תמיד את הבני. מהצד של הבאקס. קייס גני משתלט יפה מאוד על הכדור. איזה כדור חכם! 1-0, שלומי אזולאי, התרגיל של קייס גאנם, הסיומת של שלומי אזולאי, לא רק יתרון מספרי לבני ריינה, עכשיו זה גם על הלוח, דקה 44, מכבי בני ריינה 1, הפועל חדרה 0, שלומי אזולאי כובש את השער הרביעי שלו העונה. בצמרת של הטבלה, אז זאת הסיבה, כדור ארוך על גאנם, גאנם מצליח להסתדר פה עם העוצמה הפיזית שלו עם שניים, ואז אולי, שמשחק בצד, אבל הוא לא ממש שחקן צד, מימר בונה על הכניסה שלו לאמצע כל הזמן, והנה הכניסה הזאת. וזה אז אולי יודע לעשות יותר טוב מכל שחקן אחר פה על המגרש. הוא מוצא את עצמו מול השוער והוא מגלגל את הכדור לפינה. עכשיו, תשכנע אותי שזכרת ששלומי אזולאי נמצא על המגרש. לפני דקה הזכרתי את השם שלו לגמרי במקרה. לעמדות תקיפה, והוא עשה את זה נהדר. זאת הטקטיקה, זה האג'נדה של ריינה. טוב, אנחנו עוד מנסים להבין מה האג'נדה של הפועל חדרה. עוד מעט אנחנו סוגרים 45 דקות ויהיה פה כרטיס צהוב לעמית מאיר עם מילה מיותרת למג'ד רושרוש של תמיר עדי לעשות איזשהו דריבל, זה לא צלח. אשרף רבח, שחקן של בני ריינה על הדשא. אשרף רבח נתפס ומג'ד רושרוש ישלוף כאן עוד כרטיס צהוב הפעם לידור לוי.
מחפש שטחים יותר פנויים. לבבידי נדבק אליו ולא מוותר, עדיין קייס גאנם. והכדור יצא. לדעתי מחצית הוא שרק? כן, הוא שרק למחצית. זו הייתה שריקת המחצית של מג'ד רושרוש. נכון. 1-0, לאורחים מריינה. שלומי אזולאי כובש בדקה 44. יגאל, חילוף משולש. כן, המון חילופים, מבול של חילופים בשורות שתי הקבוצות, בעיקר בשורות חדרה, שלושה חילופים. בעצם גם שינוי בעמדת המגן השמאלי, אמבה במקום שולמייסטר, שינוי בקישור, תמיר, ציינת את העייפות שלו, טרוס נכנס במקומו, ורז טרויזר נכנס במקומו של ניף גוטליב שסוחב פציעה. מן העבר השני, שינוי אחד בלבד. שלומי אזולאי, אומרים לפי התוכניות, למרות השער שהוא כבש, אמור לשחק 45 דקות בשביל לוז הצפוף. מביאה שלושת השחקנים הקדמיים של חדרה די מנותקים ממרכז השדה, וזה יכול להיות בעיה מבחינת חדרה, כי חסר להם שחקן במרכז המגרש. גם טוני גומש היום במשחק מאוד מאוד בינוני, אבל הוא לא לבד. הנה טוני גומש. גומש היה חייב להשחיל את העוד קטנה לבקה. תביא למשחק הבא, אולי את הגרביים קצת. גומש למפה. אז דעתי לא משנה בעניין הזה. וקה. תמיר גלאזר. ויש פה את מג'ד רושו שישלוף צהוב, הפעם לניסו אביטן, שגם עושה מי שברח לכוון שלידו, אז יש בינתיים צהוב אחד לכל ספסל. הפועל חדרה יכולה לבנות התקפה. וכמה מעט שחקנים בכלל יוצאים קדימה. והם רוצים לעשות משהו בהתקפה הזו. הנה ההזדמנות, אבל אין מי שיגיע לכדור. אולי הגל השני עם טרוסט. זה מצב טוב, אבל זה בידיים של גד עמוס. וויזר עשה שם מהלך טוב, ואחר כך הביתה של טרוסט גם לא רע. עוד 20 דקות. בושנה, קוסטה, רובי סבלייביץ'. הנה ההזדמנות, זה ה-2-0! זה שער עצמי של עידו לוי. הכדור פוגע בו ונכנס פנימה ממהלך של פרדי ורגס. בני ריינה 2, הפועל חדרה 0, דקה 70, בני ריינה בורחת. אבל המהלך התחיל מקרן, הכניסה די חופשית לרחבה. כן, אני חושב שברגע שהכדור הולך לכיוון המסגרת, לכיוון השער, ונוגע בשחקן, אמור השער להירשם לוורגס, אבל אני לא יודע איך זה הולך בדיוק במנהלת שלנו. בכל מקרה, בקלות רבה ריינה פה עושה את השני. מגיע לה. ומגיע השער הזה לפרדי וורגס. כן, כן. אנחנו נסיר את האחריות מעל עידו לוי, כי הוא שונה לגמרי, על מצב רגיל. הנברה, שתיים. כן, כן. פרי הפגיעה בדור אלו. כדאי שיכנסו לטפל בו גם. אתה זוכר את הסדרה, מי שמטפל בך? Are you been served? היה שם את קפטן פיקו כשהיה מנהל הקולה. הנה הכדור, כמעט ה-3-0. פועל חיפה מובילה כרגע לפועל פתח תקווה, אז היא לא ממש נצמדת אליה. הכדור הזה לא פוגע בהרמן ישירות לעמוד. היא יכולה לעבור את הפועל ירושלים וביתר ירושלים, שתשחקנה מחר בדרבי. הרבה לא קורה מניסיון ההתקפה. הם גם משפרים היום מעט את הפרש השערים שלהם, צריך לזכור. זו אחת מארבע התקפות, לא, שתי התקפות החלשות בליגה. הנה ההגבהה, זה לא מספיק.
וזו השריקה האחרונה, מכבי בני ריינה, שבעה משחקים ללא הפסד הערב, כאן בנתניה.